יש לנו מינוס 1,000 בזמן 0, בזמן 1 יש לנו תקבול של 400, בזמן 2 אז יש לנו את הפרויקט הבא, יש לנו 0 מינוס 1,000, ב-1 מקבלים 400, ב-2 מקבלים 400, ב-3 לא, אמרנו ב-2 מקבלים 500. לא, ב-1 400, 400 ו-800, לא? לא, זה היה 400, 500. כן, בפרויקט A זה ככה. זה לא... זה, אוקיי, אז יכול להיות שהעתקתי אותו. טוב, זה פרויקט. עכשיו תראו, בואו נחשב ערך נוכחי נקי בריבית 8%. מה עושים? איך מחשבים? אז net present value של A שווה מינוס 1,000 ועוד 400 לחלק ל-1.08 בחזקת 1 ועוד 400 לחלק ל-1.08 בחזקת 2 ועוד 800 לחלק ל-1.08 בחזקת 3. ככה מחשבים את הערך הנוכחי הנקי של הפרויקט. נכון? זה מה שלימדתי בשיעור הקודם. אז זה יוצא, אם אני מאבן את הכל לפי 8%, אני מקבל שזה יוצא מינוס 1,000, 400, 400 ו-800. בריבית של 8%, ה-net present value יוצא 348.4. האם כדאי לקבל את הפרויקט? כן, כי זה חיובי. יפה מאוד, כדאי לקבל את הפרויקט, כדאי לקבל פרויקט. התוצאה חיובית. עד לפה זה ברור? יש לי עכשיו. שאלה. אפשר? בבקשה. ה-348 זה אומר שזה הרווח שלנו כביכול על ה-1,000 שנשקיע? נכון מאוד, יפה מאוד. זה בדיוק הרווח שלנו, הרווח המאובן של ההשקעה. יפה מאוד. כאילו זה אומר שבעיקרון שאני יוצא שהפרויקט יסיים, יהיה לי בכיס 1,348. נכון, נכון מאוד. בשקלים יהיה לך בדיוק 348 שקלים, בדיוק. 1,000. עכשיו, איך כספי, כן, כספי. עכשיו תראו, מה זה מדד הרווחיות? מדד הרווחיות, מה אומר לי? קח את ההשקעה, כמה השקעה? 1,000, נכון? בסימן חיובי, לא בסימן שלילי, ההשקעה בסימן חיובי. נוסיף לה את ה-net present value. מה קיבלנו net present value? 348.4. נחלק את התוצאה הזאת בהשקעה ב-1,000. אם התוצאה גדולה מ-1, כדאי להשקיע בפרויקט. בוא נראה, 1,000 ועוד 348.4 לחלק ל-1,000. כמה זה יוצא? 1.3484. כדאי להשקיע בפרויקט? כדאי. למה? כי הוא גדול מ-1. אז מדד הרווחיות גדול מ-1, כדאי להשקיע בפרויקט. אז מה עושה לנו מדד הרווחיות למעשה? מה שאתה אמרת. הוא למעשה מחשב לנו כאילו את התשואה להשקעה. כמה התשואה להשקעה? 34%. השקענו 1,000, קיבלנו 348, אז זה יוצא כאילו 34% על הפרויקט.
אז כל עוד התשואה חיובית כדאי לקבל את הפרויקט. תשימו לב את הטכניקה של חישוב של מדד הרווחיות. ממה מושפע מדד הרווחיות? מההשקעה ומהנט פרזנט ואליו. אז אני מיכאל, לוקח... יכול להיות מצב שיצא שה-NPV הוא שלילי וה-PI נכון. חיובי? לא, ואז מדד הרווחיות יהיה חיובי, אבל קטן מאחד. יכול להיות, כן. למשל, אם תקבלי נט פרזנט ואליו מינוס 500, נגיד. נכון? אז זה כבר לא שווה כאילו להשקיע נכון, בפרויקט. נכון. אז מתי אוקיי. כדאי להשקיע בפרויקט? כל עוד מדד הרווחיות גדול מאחד. זה הרעיון. הבנו? עכשיו, מה זה שיעור תשואה פנימי? מהו שיעור תשואה פנימי? מה אומר לנו שיעור תשואה פנימי? שיעור תשואה פנימי, איך נחשב אותו? נגיד, לפי מה שלימדתי אתכם, 0 שווה, אני מחשב פה את שיעור התשואה הפנימי, 0 שווה למינוס 1,000 ועוד 400 לחלק לאחד ועוד ריבית שאני לא יודע מה, אני מחפש אותה בחזקת 1 ועוד 400 לחלק ועוד R בחזקת 2 ועוד 800 לחלק לאחד ועוד R בחזקת 3. שימו לב, הריבית שתאפס לי את המשוואה הזו נקראת שיעור תשואה פנימי. אז בדוגמה הזו, אם אני מחשב באמצעות ניסוי וטעייה מה שהראיתי לכם בשיעור הקודם, אז ה-IRR שלנו, אוקיי, שיעור התשואה הפנימי, יהיה 24.13%. אז IRR, מה זה O? 0. זה 24.13%. אז הנה, אז שימו לב, אז מצד אחד, איך הגעת ל-24.13? באמצעות ניסוי וטעייה, אני ראיתי את זה, כאילו החישוב פה הוא באמצעות ניחוש, איך לעשות את זה. אוקיי? אז מה, במבחן אני אמורה לבזבז את הזמן שלי על לא, את ניחושים? צריכה ללמוד, לדעת, להציף את הנתונים ולחשב, או לעשות את זה באמצעות האקסל. אבל לא לא יהיה לנו לבזבז. אקסל. יהיה לנו, אוקיי. אוקיי? זה לא להגיד לבזבז את הזמן, לא מבזבזים את הזמן, ככה מחשבים. אז זה net present value, זה מדד הרווחיות, וזה שיעור תשואה פנימי. מה הקריטריון של שיעור תשואה פנימי? מה אנחנו אומרים? מתי נקבל את הפרויקט לפי שיעור תשואה פנימי? אם שיעור תשואה פנימי גבוה משער ריבית. אז פה 24.13 גדול מ8%, לכן נקבל את הפרויקט. אתם רואים? אז ככה חישבנו את פרויקט A. בואו נחשב את פרויקט B. אתה יכול לחזור לחישוב את הקטע האחרון בסגול? הקטע האחרון זה באמצעות ניסוי וטעייה, לא הראיתי פה איך עושים, אבל זה באמצעות פתרון, מה הפתרון שמביא לי איפוס של המשוואה. אני לימדתי את זה בשיעור הקודם, דיברתי על זה בשיעור הקודם, ועכשיו נתתי רק את התוצאה, אוקיי? אז התוצאה באמצעות ניסוי וטעייה. אז אני ארשום לכם, כדי לחשב IRR, שיעור תשואה פנימי, יש צורך לחשב באמצעות ניסוי וטעייה. דוגמה לחישוב העליתי למודל. בסדר? אני אעלה ויסתכל עוד פעם שיש את זה. אז עכשיו נחשב פרויקט B, אז נחשב net present value, IRR, ונחשב מדד הרווחיות. בסדר? אז בואו נראה פרויקט B.
אז יש לנו ככה. פרויקט B, אפס, 1, 2, 3. אז יש לנו השקעה של 1,000, תקבול 500, 500 ו-100. אז נחשב, הריבית, אני מזכיר לכם, ריבית שווה 8%, אז נחשב את ה-net present value של B, net present value של B שווה מינוס 1,000 ועוד 500 מחולק ב-1.08 בחזקת 1 ועוד 500 לחלק 1.08 בחזקת 2 ועוד 100 לחלק ל-1.08 בחזקת 3. אוקיי, אז יש לנו ככה, אז זה יוצא, מינוס 28.98. הנה מינוס, יפה, בוא נראה, מינוס 1,000, אחר כך יש לנו 500, יש לנו 500, ויש לנו 100, ואז יש לנו פה, נט ב8%, יוצא שהנט פרזנט value מינוס כמה? 28.98. כדאי לקבל את הפרויקט? לא, למה? אני מפסיד. נכון מאוד. אמנם לא הרבה, אבל אני מפסיד. לא כדאי לקבל את הפרויקט, כי יש בו הפסד, אוקיי? מצוין. עכשיו, נחשב את מדד הרווחיות. מדד הרווחיות, מה מדד הרווחיות לפי זה? בבקשה, תכתיבו לי. השקעה 1,000, יפה. פחות מינוס 28.98 חלקי ההשקעה. כמה יוצא הדבר הזה? יפה. אפס נקודה 971. יפה מאוד. אז מה זה אומר? כדאי לקבל את הפרויקט? לא. לא, למה? כי הוא קטן מ-1. במדד הרווחיות, קטן מ-1, לכן לא כדאי לקבל פרויקט. וזה אומר כאילו שהפסדתי 3% מההשקעה שלי. נכון מאוד, נכון מאוד, שבמונחים של אחוזים הפסדת 3%. הבנו? לא הבנתי את ה3% מפוצץ. נכון, יש לך פה 0.97? נכון. כמה זה אם את מורידה ממנו שלם אחד, כמה את מקבלת? 3%, 0.03. אז זה ההפסד שלך בערך. אוקיי? כאילו, אם זה יותר מ-1 אז זה תשואה חיובית, אם זה פחות מ-1 תשואה שלילית. עזבי, אבל את החישוב הוא לא רלוונטי לעניין של ההבנה. אוקיי. רק צריכה לדעת שאם מדד הרווחיות קטן מ-1 לא כדאי להשקיע בפרויקט. בואו נראה מה השיעור תשואה פנימי, ה-IRR. אז ה-IRR של הפרויקט הזה, אם אני מחשב אותו לפי ניסוי וטעייה, יוצא, אז אני אחשב לכם אותו כדי שתוכלו לתרגל את זה בבית. אז שימו לב לשיעור תשואה פנימי, שיעור תשואה פנימי הוא 6.04%. מה זה אומר? ששיעור התשואה הפנימי נמוך משער ריבית, לכן לא כדאי לקבל את הפרויקט. רואים? אז שיעור תשואה פנימי נמוך משער ריבית, IRR, נמוך משער ריבית, לכן לא כדאי לקבל פרויקט. אז הנה כל הקריטריונים מצביעים לנו
על אי כדאיות. שאלה, טוב, לא משנה. כן, כן, תשאל, בבקשה. החישוב של הניסוי וטעייה, הנוסחה של זה, כאילו איפה שאנחנו ממש אנחנו צריכים להציב את הנתון, זה כתוב בדף נוסחאות? לא, אי אפשר, אין, זה לא ניתן לכתוב את הנוסחה של ניסוי וטעייה. אתה יכול להראות לנו אז איך עושים את זה באקסל? אני זוכרת גם ששיעור שעבר אמרת שתראה לנו. בסדר, אני אראה, אחרי שאני אסיים את התרגיל, אני אראה לכם, בסדר גמור, אוקיי? סבבה, תודה. בואו נתקדם לעניין. עכשיו זה היה פרויקט B. אז תזכרו לי, להזכיר לי, להראות לכם את כל הדברים האלה, איך אני עושה באקסל. פרויקט C. פרויקט C שנתתי, אז יש לנו 0, 1, 2, 3. אני משקיע 1,000. מה בשנה ראשונה אני מקבל? 300. שנה שנייה אני מקבל 300. שנה שלישית אני מקבל 900. שהריבית 8%, נכון? בואו נחשב את ה-Net Present Value של הפרויקט הזה. Net Present Value של C שווה מינוס 1,000. 1,000 ועוד 300 לחלק ל-1.08 בחזקת 1 ועוד 300 לחלק ל-1.08 בחזקת 2 ועוד 900 לחלק ל-1.08 בחזקת 3. 294.42. בואו ניתן לכולם לראות שכולם עושים את זה נכון. 300, 300 ו-900. אז יש לנו כאן על ריבית של 8%, יש לנו 249. זה מה שקיבלת? כן. נקודה 43. כדאי לקבל את הפרויקט? כן. אם אני מחשב IRR, שימו לב, אני אחשב IRR יוצא 18.9%. אז גם כאן IRR גדול משער ריבית, לכן כדאי לקבל את הפרויקט. אבל קודם כל צריך לחשב את ה-PI, לא? לא, לא חשוב, הסדר הוא לא חשוב. אוקיי. בסדר? כאילו חשוב לחשב ראשון את ה-Net Present Value בשביל ה-IRR. נקבל פרויקט. הנה. בדוגמה הזו זה. עכשיו בואו נחשב את המדד הרווחיות. אז מדד הרווחיות שלנו, PI שווה למינוס 1,000. אנחנו צריכים צבעים יותר בהירים. PI שווה 1,000 ועוד 249.43 לחלק ל-1,000 שווה 1.249. האם כדאי לקבל את הפרויקט? אז מה מועיל לנו מדד הרווחיות? במה מועיל לנו מדד הרווחיות? למה אנחנו בכלל צריכים את מדד... סליחה, שאלה ראשונה, בוא נענה עליה. אם הפרויקטים מוצאים זה את זה, איזה פרויקט תבחר? A, B או C? A. למה? כי הוא הרווחי ביותר. מצוין. ואם הפרויקטים בלתי תלויים, מה נבחר? את A ו-C. מצוין, יפה מאוד, יפה מאוד. אתה יכול להסביר את השאלה? מה זאת אומרת מוציאים ומה זאת אומרת בלתי תלויים? תראי, את היית בשיעור הקודם? לא, סליחה, אני לא הספקתי. אז תראי, כיוון שאי אפשר לבוא לשיעור בלי ללמוד את מה זה, אבל אני אסביר בכל זאת. לגבי הפעם הבאה, אתם חייבים לחזור על השיעורים, כי לימדתי את זה. מה זה פרויקטים המוציאים זה את זה? שניתן לבחור רק פרויקט אחד מכולם. למשל, נניח שאת רוצה, יש לך נגיד פרויקט לבנות, יש לך קרקע,
ובקרקע את יכולה או לבנות בית מלון, או בריכת שחייה, או דירה למגורים. את לא יכולה לבנות את שלושתם ביחד. או את זה, או את זה, או את זה. אז כשאת יכולה לבחור רק אחד, זה נקרא פרויקטים המוציאים זה את זה. אוקיי? אבל אם היה לך אפשרות להשקיע בבריכת שחייה במודיעין, ובדירה בתל אביב, וכל פרויקט כזה הוא כדאי ויש לך מספיק כסף, אז אלה נקראים פרויקטים בלתי תלויים. כלומר, שאם את משקיעה באחד, זה לא פוסל את השני. הבנת? כן, תודה. אז מה זה פרויקטים? אז לפי פרויקטים המוציאים זה את זה, מה הייתי משקיע? ב-A, אם הפרויקטים מוציאים זה את זה, נבחר רק בפרויקט A, כיוון שהוא הרווחי ביותר. אם על הפרויקט... מה בסוף אנחנו מסתכלים ומחליטים שהוא הרווחי ביותר על ה-PI? על ה-Net Present Value. הבנתי. שאלה יפה. אנחנו בוחרים לפי ה-Net Present Value, תמיד. אוקיי. בסדר? אם הפרויקטים בלתי תלויים, נבחר את הפרויקטים שלהם Net Present Value חיובי. שזה אומר, נבחר את A ו-C. מיכאל, אפשר שאלה? בבקשה. אמרת שבוחרים לפי ה-Net Present Value, אבל בפרויקט A הוא יותר גדול, אז בגלל זה כאילו אני מסתכלת על זה, כאילו כמה שיותר גבוה? נכון. אם את בוחרת אחד, תבחרי את הכי טוב. אבל אם את יכולה לבחור כמה, תבחרי את כל מי שמביא לך רווח. הבנתי. זה הרעיון. אוקיי. אוקיי.